בוקר טוב לכולם, יום רביעי, הרביעי באוקטובר, השעה עכשיו 7:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, בזמן שאתם צופים בגלים של הבוקר הזה, אני רוצה לבקש, מי שעדיין לא רשום, מוזמן ללחוץ על כפתור הרשמה למנוי שנמצא מצד שמאל למטה מתחת לסרטון, זה מאוד עוזר. לגבי מה שקורה בים, אז עוד בוקר מעונן עם טמפרטורות קרירות. טמפרטורת המים 29 מעלות, יש לנו גלים מסודרים יפהפיים הבוקר אבל נמוכים. גלים באזור ה-30 בהתקפות, צריך לחכות הרבה זמן עד שתופסים איזה גל, אבל ברגע שתופסים אותו זה יכול להיות ממש נחמד עם הגלשן הנכון. לגבי מה שצפוי בהמשך, אז יש מצב שבשעות הקרובות ובשעות הצהריים הים טיפ-טיפה יעלה. גם בשעות הערב צפויים גלים בגובה הזה פחות או יותר, 30-30 פלוס. מחר, יום חמישי, הים כבר נופל לגלים של עד 20 בהתקפות. גם בימים שישי ושבת גלים נמוכים מאוד וים חלש. בטווח הרחוק לא רואים כרגע איזה שהם גלים משמעותיים, אולי איזה יום או יומיים של 30, אבל לא יותר מזה. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ ושיהיה לכולם חג שמח.